איפה אנחנו, מאיה? מאיה, איפה אנחנו? מה אנחנו קונים? מאיה, מה יש לך בידיים? בובות. מי קנה לך בובות? איזה בובה את אוהבת יותר, את הכחול או הוורוד? כחול. איזה הכחול? כן, את רוצה אותו? את רוצה את הוורוד? בובות. את אוהבת בובות? מה את עושה להם? למה? למה את עושה להם שוש? מה אף? מה את רוצה לעשות לבובות? אף. למה? למה את רוצה להוריד להם את הבגדים? Good night. Sleep מותק? כאן? מי זה מותק? בייבי מותק. בייבי מותק? מי עוד לא, מותק? מאיה מותק? מאיה מותק? כן? מי עוד מותק? אתה. אתה? אתה. גבריאל מותק? לא. לא? אז מי מותק? אבא. אבא מותק? כן. את אוהבת לעשות לאבא חיבוק? כן. מה עוד את אוהבת לעשות לאבא? חיגוק. חיבוק? חיגוק? מה את רואה? פנס. פנס, נכון. את רוצה... בוג. פנס. כן, הפנס שלנו שבור, אנחנו צריכים לקנות חדש? כן. איזה נקנה? אן. את רואה אחד שטוב? אן. אוקיי, נקנה אותו. אן.